מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם המשחק הזה, האיש שחוצה והאיש שעובר, ופה מה צריך לעשות? שכח לי? צריך את המעלית, לא? לא זוכר, רגע. צריך לצאת מפה. צריך ללכת פה למעלית, לא? או שהגענו כבר למעלית. ירדנו מהמעלית והגענו לכאן נראה לרוב הסיכויים. זה כבר מתחיל להיות פה בלגן כי זה כבר לייזרים. זה כבר לייזרים, איך סוגרים? זה לייזר, אוקיי, אסור שזה יפגע בך, כי ברגע שזה פוגע בך את סוף הסיפור איתך. משחק מעניין יחסית, משחק מגניב, לא יודעת כמה הוא ארוך, אבל יש פה מלא פאזלים ומלא דברים שאתה צריך לעשות, וזה מקפיץ אותך. הלו, אין לו לאן ללכת, איזה חמור. אין לו לאן ללכת, אוקיי, פה צריך לעשות כל מיני פעולות כאלה, להזיז את זה. לאן אני צריך ללכת? קודם כל צריך להבין. צריך להבין, להבין לדלת הזאת, אני צריך להגיע. זאת אומרת שאני צריך פה איזה משהו עם סולם, זה דבר ראשון. זה פה. זה. בא לפה. כי הסולם פה. רגע, בוא נסדר את זה ככה, בוא נעשה את זה פה, כי שם בטוח יהיה המשך, אתה מבין? אתה צריך לשים את זה פה. את זה אתה צריך לשים. את זה אתה צריך לשים פה במינימום. אחר כך, הלייזר הזה, צריך להבין לאן צריך להביא אותו. אם אני בא לפה, מה זה הקופסה הזאת? זה יש לי, אז מה הבעיה? אני יכול... הוא לא יכול לקפוץ, הוא צריך את הקופסה, להביא את הקופסה לכאן נראה לי בשביל... בשביל שיהיה לו קפיצה לפה, לצד הזה. רוב הסיכויים, רוב הסיכויים. רוב הסיכויים. זה דבר ראשון, הולך לפה, זה בטוח, זה. זה. פה, זה בטוח. אחר כך. אחר כך, מה עושים? מה עושים? מה עושים? בואו, זה קשה. בואו, זה אשכרה קשה. זה, תזיז לי. נכנסת לפה, אתה בא לפה, הולך לסולם. פה, אתה פותח את הדלת. אם אתה הולך לפה, אין לך מה לעשות. אתה צריך את הדבר הזה. הוא יקפוץ. ואז אני לא אצליח לפרוץ. אוקיי, נגיד זה לפה. זה. זה, ככה, מה שאני חושב זה... עוד פעם, לא יודע. נראה לי קצת הזוי. יש רצח. וואו, צריך פה לחשוב. אני בא לסולם, אני מהסולם, אני הולך לפה, בא אל הדלת הזאת, אין קשר, לא קשור. נגיד אני הולך לדלת הזאת פה למטה, זה למשל אני בא לכאן, זה לכאן. מפה אני קופץ למטה, הלייזר, וזה מפיל את זה, הלייזר, זה בא לפה. זה למה לצאת, לא יודע, זה לקצה, לקחת את הס... את ה... איך קוראים לה? לקחת את הדבר הזה. הנה זהו. זה לכאן. זה. לכאן. זהו, פשוט מאוד. מה הבעיה? אם, אז אם באמת אתה צריך להביא את הארגז הקטן הזה לכאן בשביל לקפוץ לדלת הזאת, אז הכל בסדר. ומה זה כל הקטע של הדלתות האלה, אני לא מבין. אני בא לפה, מפה, אני בא לפה, פה, אני קופץ, זה, מה זה? אפשר לקחת את זה או לא? אי אפשר לקחת את זה. אי אפשר לקחת את זה, אז מה עשיתי בזה? אי אפשר לקחת את הארגז הקטן, אז מה עשיתי בזה? מה ההיגיון פה? אז לא הבנתי. איך אפשר להפיל את זה? אין פה איזה משהו שסוגר, אין פה שום דבר. איך אני אמור לעשות את הפעולה הזאת? זה קצת בעייתי נראית, לא? יכול להיות שיש פה דברים שאתה לא... יש פה דלתות שאתה לא חייב ללכת אליהם או מה? אני צריך איכשהו את הארגז הזה לקחת או לא? זאת השאלה, אתה מבין? אני לא יודע אם... לא, הוא לא לוקח את הארגז, הוא לא עושה איתה כלום. הוא צריך... הנה, כסחותך, ידעתי שאתה צריך לסחוב את הארגז הזה. ידעתי שהוא צריך לסחוב את הארגז הזה, את הארגז הזה. עכשיו אני צריך למצוא את הדלת הזאת בשביל... אני צריך למצוא את הדלת הזאת, איפה? צריך להגיע לשם, למעלה, זה לפה.
זה לפה, ידעתי שצריך לסחוב את הארגז הזה לשם למעלה בשביל הדבר, לזה. רגע, מספיק, אבל ראה, איך אני ארים את הארגז? צריך להשאיר את הארגז לחדר ההוא. זהו, ניסיתי ככה, אני לא יודע אם זה יצליח, אני מקווה שהארגז הזה יצליח לקפוץ איתו ביחד על הטרמפולינה הזאת ולהגיע לכאן. אם זה לא יצליח, אז וואלה, תשמע, זה קשה, רצח, צריך פה ממש... ממש תחכום, ממש תחכום, צריך להביא איכשהו את הארגז לדלת ההיא בשביל לעלות לשם, כן? לא ככה. פה אתה צריך להיות למעלה, אני עוד. פה, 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 זה לפה. עכשיו ארגז. עכשיו תמשוך את ארגז לשם, תמשוך את ארגז לשם. עכשיו בוא לכאן, פה לרדת למטה. לא יודעת כמה זה נראה לי, כמה זה יעבוד. עכשיו לפה. אתה יכול לקחת את הארגז. קח את הארגז כבר. אני מקווה שהטרמפולינה תקפיץ אותו ביחד עם ארגז לפלטפורמה השנייה שם, כי אם לא, זה חבל. לא נראה לי שיקפיץ אותו. בונה, זה קשה, מה זה? בואו נתחיל מהסוף, אוקיי, אין בעיה, בואו נתחיל מהסוף. דבר ראשון, לזה, לפה, זה הולך בטוח, זה במיליון אחוז. דבר שני, הדבר הזה צריך איכשהו להתחבר למקום כזה שאתה צריך להביא את הארגז. הדבר הזה צריך להתחבר איפשהו שאתה צריך להביא את הארגז, איפשהו פה. אין פה אופציה אחרת, אתה חייב את הדלת הזאת, חייב את הדלת הזאת שתתחבר לכאן, עם הארגז ביחד, אתה חייב את הדלת הזאת. לא משנה מה, אתה חייב את הדלת הזאת. פה אולי אפשר למשוך את הארגז ולגרור אותו לפה בין הפלטפורמות האלה, אז זה בסדר, נגיד. ואז אתה צריך לחבר את זה ואת זה. צריך לחבר את הדלת הזאת, הנה יופי. זה לפה, זה לפה. עכשיו מפה אתה עולה, אתה עולה לפה, אתה עולה לפה, אתה בא לפה, קופץ לפה, בא לפה, לא, מוריד את הארגז, יוצא מפה, מוריד את הארגז לפה, נכנס לפה וזהו, הנה, בבקשה, פתחת את זה. בונה, זה מסורבל. זה מסורבל. זה מסורבל. כי, למה זה מסורבל? כי יש לך מלא אופציות פה, אתה מבין? יש פה מלא דברים. אתה צריך להביא את הארגז, יש לך את הלייזר, יש לך את הטרמפולינה, יש לך זה, יש לך פה. זה לכאן, זה לכאן. צריך להתחיל מהסוף. אין בעיה. צריך להתחיל מהסוף, וככה אתה פותר את זה יחסית טוב. יאללה, אני מקווה רק שהארגז עכשיו ירד למטה שלא יסיפה שלה. זה לא יעשה פשלות פה עכשיו. טוב מאוד. פה ארגז? פה לפה ארגז. רציני? ככה, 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 ככה. יופ, מצוין. בוא נזה, לקח הרבה זמן. 14 דקות, אחי. 14 דקות לקח לפתור את הדבר הזה. חידת המיליון. חידת המיליון. מה זה הטרמפולינות האלה עכשיו? זה מה זה? לחבר את זה לזה? או, מתחילים עכשיו כל החיבורים של הקבלים. וואו, איזה קשה, נראה לי זה יהיה עכשיו, יאל. מפתח. מפתח לא יכול לעבור פה. זה מה עושה? סוגר את הזה למה? אתה צריך לדחוף את המפתח נראה לי. הוא צריך לדחוף את המפתח נראה לי.
חשבתי שזה תום. זה לא קשה. הם בהתחלה מביאים לך את הדברים הקטנים שתבין מה ההיגיון ומה מנגד מי. ואז שם למטה אתה רואה הולך לדפוק אותך. שם למטה אתה הולך לדפוק אותך. וואו, תראה זה קשה זה. צליל. מה? בטריה. אז סטלבט. איזה סליל צריך להביא? איפה הסליל? דפוק? וואו. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו. תרציני. צריך להביא את המפתח. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, אוקיי. וואו, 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 וואו. למה זה כזה קשה? כמה דברים? איזה מסורבל. איזה מסורבל. וואו, איזה... אני לא יודע מאיפה להתחיל אפילו. אני בכלל לא יודע מאיפה להתחיל, זה מה זה, הפט קיט הזה. אני בכלל אין לי מושג מה להתחיל. צריך את המפתח, זה דבר ראשון, בואו נתחיל מזה. חדר עם מפתח. חדר עם המפתח לפה. אתה לוקח את המפתח, אתה יוצא מפה. סולם, איפה יש פה סולם? חיבור לסולם, יש פה חיבור לסולם פה למעלה ופה למעלה. השאלה לאן אני צריך, איזה חיבור אני צריך. זה שים פה, זה שים פה, זה האחרון, אני צריך את הסולם. רוב הסיכויים שאני צריך את הסולם הזה לטפס לכאן. זה הסוף רוב הסיכויים. זה לאן? וואו, איזה מסובך זה. מור. זה דלת. למה אני צריך את הקופסה? קופסה למה אני צריך? זה פותח, זה מרים את הדבר הזה. הדלת הזאת למה? הדלת הזאת הולכת לכאן, זה בטוח. זה סולם הולך לכאן, זה בטוח. וזה הולך לכאן. הדלת הזאת למה? בוא נראה. אני יורד לפה, לוקח את המפתח. לקח את המפתח. עכשיו אני הולך לפה, נכנס לכאן, זה מביא אותי לכאן. אני צריך את זה בשביל הקופסה. למה אני צריך את הקופסה? אני צריך להגיע לשם בשביל הזה. מחדש. זה לפה. פה אתה יכול לפתוח את הדבר הזה. מה זה עושה? אני לא יודע. מה זה עושה הדבר הזה? מעלית. מעלית שמעלה אותך למעלה. לא. מה הקשר? כל הקטע שזה עולה ויורד, עולה ויורד. אם זה עולה ויורד, אז עולה ויורד זה סבבה. אם זה רק עולה למעלה וזהו ולא עושה שום דבר, זה קצת בעייתי. יופי, זה עולה ויורד, זה עולה ויורד. זאת אומרת שזה צריך להביא אותך עד למעלה. שאלה אם הוא מביא אותך עד למעלה או לא. יחסית נראה לי כן, זה אמור להביא אותך למעלה. אז זה יש לנו. עכשיו פה אני צריך את הסולם הזה. או... זה ככה. זה ככה. זה. ופה. סולם. ופה מהדלת הזאת צריך לצאת. מהדלת הזאת צריך לצאת, נגיד אני הולך לפה למפתח.
הורדתי את הקופסה, באתי מפה, באתי מפה, פה, עליתי למעלה, לקחתי את המפתח, ו... זה... כאן... זה... כאן... תגיד? למה אני צריך את הקופסה אבל? נראה אני צריך את הקופסה בשביל... נו. נראה אני צריך את הקופסה בשביל... אוקיי. זה אני יורד. בא לפה. טק טק טק. פה פה. פה פה. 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 מפתח. בבקשה. סליל. תדע. תדע. תביא. היה מסובך. היה מסובך. היה מסובך. היה מסובך. היה מסובך רצח. הלאה. לפה. זה, ופה, ואימא שלך. קופסה. פה אתה צריך להביא את הקופסה, וואו. בוא נו, זה קשה. קורה. איזרים. אתה לא יכול לזוז כלום. אתה יכול להזיז. זה אתה לא יכול להזיז. את זה אתה כן יכול להזיז. זה דבוק, אתה לא יכול להזיז. טוב, צריך להבין מה עושים פה. עכשיו יש פה... זה מה זה עושה. זה סוגר את הלייזר. אני פה. וואו, זה מסובך, זה לא משהו. אני פה, אני צריך מפתח, צריך להתארגן על המפתח. מה קורה פה? מה זה זה? למה זה כזה קשה? מה קורה? וואו, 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 וואו. אתה רציני? תביא את הדלת הזאת, זה בטוח לכאן. יש לי, יש פה סולמות. סולמות, איפה יש לי סולמות? פה. צריך את הסולם הזה לפה. צריך את הדלת הזאת לפה. מה זה קשה? זה לכאן? ועוד סולם? לכאן? לפה? יורד לפה? מת עם הלייזר? אוקיי. אז אתה צריך קודם כל... בוא נו, זה קשה, חושינים. זה. רגע. צריך לפה. זה לפה. זה לפה. זה לפה. זה לפה. מה זה נתן לי? מה זה נתן לי? על איזה מפריע לי? מה זה נתן לי? אני יכול להשיג את המפתח ו... על איזה מפריע לי? אני צריך איכשהו לחבות על איזה המזוין הזה. מפתח יש לי, ומה אני אמור לעשות עם המפתח דפוק הזה עכשיו? מפתח יש לי, איך אני יוצא לדלת הזאת? אני לא מבין מה רוצה. זה קשה רצח. אני צריך להגיע לפה, לנתק את הלייזר. איך אני נתק את הלייזר? איך אני נתק את הלייזר אם הוא יורד מהסולם והוא מת? איך אני אמור לנתק את הלייזר? שלושים וארבע דקות עברו כבר, אתה רציני? יכול להיות שאני צריך לשים את המפתח? יכול להיות שאני צריך לשים את המפתח פה איפה שזה... ואז זה מנתק את הלייזר? או. אה.
חמור. מה הקטע שהוא לא קופץ על הדבר הזה? נו, תרציני, שמתי את המפתח. הכל מחדש. מנסים עוד פעם. טוב מאוד. יופי. יופי. זה לנו. זה דלת סגורה. עכשיו מה אני עושה? עכשיו תקוע פה. דלת הזאת לפה. טוב מאוד. וואו, איזה קשה. זה סופר מסורבל. לפה, לפה. יש לי חשמל, יופי, מה עכשיו? זה מה, זה סליל משהו פה גם צריך להביא? וואו. זה האחרון, בטוח, אחי. את זה אני צריך להביא. איזה קשה, תראה מה זה. מיליון פאזלים, פאזלים, אחוז שירים, פאזלים, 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 פאזלים. וואו, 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 וואו. והם סיפחו פה הכל, סיפחו פה הכל. בואו נתחיל מההתחלה, מהסוף. אני צריך לצאת מפה. אני צריך לבוא לפה, לפה. זאת הדלת הסופית. אי אפשר לצאת מפה, קטלני. וואו, זה קשה רצח. זה קשה רצח, זה מסובך. זה יותר דלת פה. זה לפה נגיד. מפה אתה עולה למעלה. אתה עולה למעלה מפה נגיד. ככה. יוצא לדלת הזאת. יוצא לפה, יורד למטה, נגיד לזה. יורד מפה לפה. פה אתה פותח את הדלת, בא לפה. פה אתה יורד למטה, בא לפה. זה פה. זה תסבוך. תזיז את זה. אלה כאן? משהו כזה, אני לא יודעת מה עשיתי. בוא נראה. אלה כאן. זה לכאן, זה לכאן, זה לכאן, זה לכאן, זה לכאן, זה תביא, זה לכאן, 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 כאן, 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 טוב מאוד, בוא נעים פעם ראשונה. זה מסובך. וזה מה אני עושה מחר הזה.
מה לעשות עם זה. ו? עובד? הכל עובד? מה עכשיו? לצאת? זה פתח לי את המחסום, לא? אוח, קשה. סאבווי. וואו. זהו, בקיצור, עד לפה. צריך להביא את הקוביות עכשיו. איך מביא את הקוביות? להפיל את הקוביה. תרציני? זהו עד לפה. את זה נראה בהמשך, אנחנו פה 199, לא יודע מה, צריך להפיל פה את הרכבת שתיסע לאנשהו ונתראה. יאללה ביי.